יש זמן. ואם אין, גם זה בסדר. אם אני צריך לצמצם את בוקובסקי למילה אחת, המילה הזאת תהיה חטטים. חטטים בפנים וחטטים מבפנים. משהו בשילוב הזה בין הבוטות והכנות, זה למעשה מה שגורם לנו כל כך להזדהות ולהתחבר אליו. מה שנקרא שירה מקרביים ספוגי אלכוהול. תודה. תודה לאריק, רגע, בואו תסתכלו.